תפילת החברים. בורא יקר, אנחנו מודים לך ששמת את ידינו על גורל הטוב, שאתה מקרב אותנו אליך באמצעות הלימוד בספר הזוהר. יש בליבנו צעקה גדולה להגיע לחיבור הרצונות, הכוונות והלבבות, כך שתצא מתוך ליבנו המשותף תפילה אמיתית, לשוב אל רצון העליון ולהידבק בך באהבה. מבקשים חיסרון וכוח לפנות אליך כמו ילדים בלי הפסק, שתתקן אותנו ותביא אותנו למצב הנכון, להיות כלי השפעה ולהעביר דרכנו את אור הזוהר לעולם כולו. אמן. כן יהי רצון.